שנייה, תנשמי עמוק. מוכנה לרגע שנייה? אני לא הרגע. אבל זה לא מה שאת חושבת. אני יודעת מה אני ראיתי. בבקשה, את לא יכולה לעזוב אותי. אני לא יכולה לחיות בלעדייך. זה גם מה שאמרת פעם אחרונה. ותקחי את הדגים המסריחים שלך ביחד איתך. אה, לא, לא את הדגים! די, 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 תירגעי. חמודה, תירגעי, זה לא נורא. זה שום דבר, זה לא הסוף, את מבינה? יש מספיק דגים בים. וגם להישאר לבד, זה לא נורא. הנה, תראי אותי למשל. אני לבד. קאט! מה יהיה, נו? אני כבר עם הטיסטיק המזוין. למה יש לי אנשים בפריים? תעשו חסימות, בבקשה. שר מים! תאכלים. There's always plenty more. Cut! מה, זה שתי נקבות? אז איך הם